שלום, הזמנו פה חדר במבצע של ישראכר. ברוכים הבאים. אפשר לעזור עם החפצים? בטח! רק זהרו על הילד, הוא לא שלי. משתלם להישאר יותר. רק לקוחות ישראכרט בתוכנית המסלולים נשארים יותר ונהנים יותר. עד 600 שקלים הנחה ברשת מלונות פתאל. פרטים באתר ובאפליקציה. להזמנות כוכבית 3222. עקום? תכלס, אין על ישראכרט.